אילן, אני אשריד את זה. צריך את זה חתר לאמא. בחנוכה שירים השיר לגרש בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור קטן וכולנו אור איתן. סור החושך על השחור, סורה מפני האור, סור החושך על השחור, סורה מפני האור. חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, זה ליבון סוף סוף סוף, נסור וטוב החודש גדול היה פה, נסור טוב החודש. שועתי לך נאה לשבח, תיכון בין תפילתי ושם תודה נזבח, לתכין מטבע מצרם נטבע, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. חנוכה שמח לכם, לבניין המדליק, נחל הבניאס 3, מגיע לכם כפיים. תעמוד שם, בן, תעמוד שם. תודה למשפט המזרחי. לאימוץ היוזמה, אנחנו נמצאים, ילדים, באיזה נר אנחנו נמצאים? שלישי. בנר השלישי של חנוכה, נכון מאוד, נכון מאוד. אתם יודעים ילדים מה אומר לנו הנר השלישי של חנוכה? ההורים יודעים מה אומר לנו הנר השלישי של חנוכה?